תראו מה אני כן התגעגעתי לקולנוע. אני אוהב ממש קולנוע, אני אוהב לראות סרטים בקולנוע. התגעגעתי גם לצביעות של בתי קולנוע. אתם מבינים למה אני מתכוון כשאני אומר צביעות של בתי קולנוע? הפער, הפער הבלתי ניתן לגישור בין כניסה לקולנוע והיציאה מקולנוע, שהכניסה זה כזה בוא, התקרב נא, יש לנו מסכי ענק ב-4K עם קדימונים לכל הסרטים הכי שווים ever, טפטים עם הסצנות הכי אהובות שלך, החבר'ה הטובים, כן גם זה בריסטה, ספות אור מפנקות פסלים מיוניברסל סטודיוס וחטיפים as far as the eye can see בואו, קנה כרטיס וביציאה מהקולנוע שאתה נכנס למסדרון פעיל שכל המהות של המסדרון זה גאהד פאקר הכסף שלך כבר אצלנו הנה מסדרון מבטון חשוף עם פחים שעולים על גדותיהם להובלת פקר והוספנו לך חצים במקרה שמסדרון צער חד סטרי וללא פניות יהיה קשה מדי ל-IQ החד ספרתי שלך גאהד